יזכור עם ישראל את קהילות הקודש בארצות הגולה שנעקרו, שנחרבו ושנמחקו. אני מתכוון להזמין את הגברת חווה מיטל, מנהלת בית הספר, לעשות דברים. מדינת ישראל לזכור ולעולם לא לשכוח. לזכור את האם שקראה לבנה ממגרש המשחקים לארוחת הערב. לזכור את האב ששיחק עם ילדיו בחצר. לזכור את הסב המושיב את נכדו על ברכיו ומקריא לו סיפור. את הסבתא שפינקה את נכדיה בחופשות מבית הספר. לזכור את אנה שכתבה ביומן במסתור וחשבה שהנה עוד מעט תיגמר הסיוט. ואת חבריה, חברותיה, בני משפחתה, יהודים כמונו, אנשים שחיו חיי שלום ושלווה בעולם רגיל, עולם של טוב שהשתנה והפך לחורבן ונראה אישית. נמצאים פה היום איתנו הוריי, ישראל ורות קרן. אני חווה מגדל, בת לישראל ורות קרן, נכדה לדוב וחווה קרפושינסקי, שחיו בפולין, בעיר קלצה. אני מזמינה את אבי ישראל, ניצול שואה, להדליק נר זיכרון לזכר בני משפחתי, זכרם לברכה, שנספו בשואה במחנה ההשמדה בטרבלינקה. חיוך ללא סיבה, תום ימים של אהבה, שיר ישן לאור ירח, וריח משקר שלך, וכך אותך אני זוכר. גל שוטף את העולם, חום הולך ונעלם, צחוק מאיר את השמיים, מזכיר שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. מתוך עיניי, אחבק אותך ויחד ננצח במשחק, בין מציאות לחלומות, בין האושר לדמעות, תמיד אוהב אותך מאוד. עם הקסם שבלב, בוא נשכח את הכאב,
שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך.